הספקת לראות את העולם? זה עולם קטן מאוד. אבל באגרבה יש משהו שאין בשום מקום אחר בעולם. אתם חברים! לתוך הטאג' מהל צנחתי ממרומים. ברגשי התגלגלתי לחומה של סין. היטאתי המגדל של פיזה לימין, ומי ליווה אותי כל הימים. אף לא איש! בקרקס של מוסקווה אהבתי בית רפס. על האולימפוס רצתי אחרי הרקולס. ברחתי מצרעות וניצלתי בנס. ומי אומר לי בריאות כשאת הטש? אצי! איתכם עכשיו בבית אני שוב. תעודדו אותי בזמן שאני עצוב. אל תהיה עצוב. אומנם בפירמידות יופי לבקר, אך אין בעולם דבר נפלא כמו חבר. ישנתי כמו תינוק על קצות המסמרים. במרוקו התעטפתי בשבעת הצעיפים. במו ידיי צלתי את הלווייתנים. אבל איש לא מקשיב לסיפורים. באקפולקו שרתי לי ניגון אחד, נסחפתי בגלי נהר הריו גרנד. כדור פורח אותי טלטל מצד לצד. אף לא אחד הושיט לי יד. בלעדיכם האמזון עשו שלולית של סתם. בלעדיכם הסהרה אין לו כוחם. מפלי הניאגרה מטפטפים כמו ברי. וצוללת גרעינית היא רק סירה בים. בבית שוב, ולי ברור עכשיו שכאן נמצא בשפע כל מה שאוהב. נסעתי למרחק אבל תמיד חוזר, כי אין עוד בעולם דבר כמו חבר. כי אין עוד בעולם